תחכו במקום שזה מסתיים. כמו שאפשר לנחש מהקשר אני שחר שמש. הפרס המקור זה פרס שהמטרה שלו זה בעצם להגיד תודה למישהו. לקחת מישהו מהקהילה שפועל לא בשביל הפרס, ופשוט פועל כי הוא חלק מהקהילה, ולהגיד לו, תשמע, אין לנו הרבה כסף לתת לך משהו אולי שהוא עם ערך כספי מאוד גבוה, אבל אנחנו רואים שעשית משהו למעננו, ותודה. הפרס, מה שקורה זה שהציבור הרחב בוחר את המועמדים הכלליים, ועדת הפרס מצמצמת אותם לרשימה של 5 או תלוי במזג אוויר המדויק באותה שנה, ואז הרשימה המצומצמת עומדת לבחירה בשיטת קונדורסט, היא מורכבת מדי מכדי שאני אסביר אותה או מכדי שרוב המצביעים יבינו אותה, כדי לבחור מי בפועל זוכה בפרס, כאשר אם יש טקו על המקום הראשון, אז אנחנו זה ועדת הפרס, בוחרים מי בפועל מקבל את הפרס. זאת אומרת, העונש, האיום שלנו אליכם להצביע זה, שימו לב, אם אתם לא תצביעו, אנחנו נבחר. אני אשמח אם כל המועמדים יעלו, או יבואו לפחות לאזור הכללי של הבמה. אני אקרא לכם על פי סדר שהוא כמעט אקראי. שחר, יובל לא פה. יובל לא פה. קספר הגיע. אז לא נקרא לי יובל, או כן נקרא לי יובל, אבל לא ניתן לו בכלל זה. בואו אל אלעד. לחיצת יד חמה ממני, אלעד קיבל בעצם את המועמדות ועלה לשלב הגמר על תרגום לעברית במסגרת פרויקט פדורון. צריך להבין, אלעד הוא לא היחידי בקטגוריות האלו שעלה על תרומה שהיא לא תרומה תכנותית פרופר. התמיכה בפרויקטי קוד פתוח היא לא פחות חשובה מאשר לשבת ולכתוב קוד. וכל הנושאים של הקהילה והנושאים של תרגום, שזה בעצם מנכות הנגשה של תוכנה חופשית לציבור הרחב. כל מה שאני מחזיק פה את התעודה, זה אומר שלא זכה בפרס, אלא רק במועמדות, אני מתנצל, אבל בכל זאת רציתי להגיד לך תודה. יובל לא פה. יובל מתחזק בסיפן, מי שלא מכיר, לפרל יש מאגר מאוד גדול של תוספים צד שלישי. זה דברים שהם לא פורמלית חלק מהשפה, אבל שיש מקום מסודר שבו אפשר להסיק אותם. יובל רשם לי על שמו 150 מודולים. זאת אומרת, 150 יחידות תוכנה כאלו ואחרות שאתם מסוגלים להרחיב את השפה באמצעותם, ואני לא אחלק שם תודה. קפלן, את זה של שנה שעברה אתה רוצה? יש מישהו מקהילת פרל? מציג? אז יש לנו חובות לא גמורים משנה שעברה. לפרל יש, היה שנה שעברה, אני פה מנחש לחלוטין מההקשר, אני מצטער, לא הייתי קשור לפרס שנה שעברה. לפרל יש קהילה בארץ פעילה של מפגשים ושל פעילות בנושא, ו... שנה שעברה הייתה לנו קטגוריה קבוצתית, שנה לא הייתה.
נשארו לי שני אנשים, כאשר השנה מבחינת ההצבעה היה ביניהם טקו, שכמובן מכיוון שזה קונדורסט אי אפשר להגיד טקו, אפשר להגיד שאותה כמות של אנשים העדיפו את א' על ב' ואת ב' על א', אז ירון ונדב, אם אתם יכולים... רק כדי שנבהיר, ירון הוא גם במתרגמים, קצת פחות ממוקד, זאת אומרת הוא מתרגם הכל. אני באופן אישי נתקלתי בו לראשונה בוויין שהוא התחיל להציק לי ואמר, זה ושם יש באג ו... תדעו לכם, דרך אגב, שזו תרומה מאוד משמעותית, להציק למפתח. כי כשמפתחים, אז לפעמים העולם נהיה קצת צר, וכשיש פידבק אמיתי במשתמשים, זה מאוד עוזר. נדב, הנומיניישן שלו היה יותר על דברים רחבים יותר, בין השאר פעילות עבר כמו, או יותר בעבר, פחות בזמן האחרון, כמו אייקספל. וגם עבודה, הרבה עבודה מול הקהילה. אייקספל, למי שלא מכיר, זה פרויקט שנעשה ביחד עם צפרים, נכון? לא. עם דן, דן קניגסברג, שבעצם אסף מילים מכל מיני מקורות פומביים ויצר מהם דאטאבייס של בודק איות, כולל החלק של לכתוב את בודק האיות. ופעילות בהרבה מהקהילות של הלינוקס, כולל הקהילות הווירטואליות, כמו לינוקס אייל ורשימות תפוצה אחרות. כמו שאמרתי, מבחינת בחירת הקהל, שניכם נבחרנו. אחרי הרבה מאוד דיונים, החלטנו לתת את הפרס עצמו לנדב. אז מזל טוב. שחר, אולי כדאי רק להקריא את התעודה ואת הפרס. קראתי כבר, יש התפוצה בפיתוח אייקספל, בודק איות החופשי בעברית, עמותת המקור, אוגוסט 2011. עכשיו בלי שחר בפרם? תודות. טוב, אז באמת צריך הרבה תודות. העניין שלי בתוכנה חופשית בעצם התחיל לפני נזרה, לפני הרבה שנים, בשנת 84, לפני כמעט 30 שנה, שאבא שלי בעצם עבד בבלאבס, איפה שפיתחו את היוניקס, ואז הוא לימד אותי יוניקס, מה שנחמד בלהיות בבלאבס זה לא רק זה שלמדתי יוניקס הרבה שנים לפני שרוב האנשים שמעו על זה, אלא גם זה שהיה לי את הסורס קוד בעצם של כל היוניקס, וכל דבר שהשתמשתי בו יכלתי בעצם לראות את הסורס קוד שלו, והתרגלתי לזה שככה זה צריך להיות. זאת אומרת, למדתי בייסיק, היה לי את הסורס קוד של בייסיק, אם משהו הפריע לי, רציתי להוסיף פיצ'ר, יכלתי לעשות את זה. אחרי זה שיצאתי לעולם האמיתי שהיוניקסים מסחריים, שאין להם את הסורס קוד, אז כמובן מהר מאוד התחלתי להתקין תוכנה חופשית, להחליף כמעט כל דבר שהיה ביוניקסים האלה, להביא את X-Windows מ-MIT, להביא את זה של גנו, זאת אומרת, זה היה מאוד טבעי להתחיל להשתמש בתוכנה חופשית ולהחליף כמעט את כל הדברים שהיה ב... ביוניקס, אבל בהתחלה רק השתמשתי בתוכנה החופשית, זאת אומרת, לא פיתחתי תוכנה חופשית. באיזשהו שלב, זאת אומרת, בשנת 99, משהו כזה,
יצא ספר, לא יודע אם מישהו זוכר אותו, אוריילי הוציאו ספר שנקרא Open Sources, Voices from the Open Source Revolution או משהו כזה. ובעצם שם מספרים כל מיני מפתחי תוכנה חופשית על מה, איך הם מפתחים, למה הם מפתחים, מה הם, כאילו למה הם עושים את זה. זה היה ספר ממש, בשבילי הוא פותח עיניים כזה, והתחלתי להרגיש בעצם למה גם אני לא תורם בחזרה לקהילה וזה התוכנה החופשית. והיה גם כמובן שנת 2000, שהיה מן הרגשה, מה המשמעות, כאילו הייתי בן 25, רציתי איזה משמעות לחיים, לא יודע, אחד שאני צריך גם לעשות משהו בחזרה. בעצם הקמתי מין פרויקט שקראו לו איבריקס, שניסיתי לעשות, בעצם להוסיף תמיכה עברית ליוניקס וללינוקס, אז עוד היה יוניקס עוד איכשהו נפוץ. ודי מהר הבנתי שמה שהכי, זאת אומרת, שרוב הדברים התפתרו, כל מיני, זאת אומרת, ה-Open Office שהתחיל אז לצאת, כל מיני, זאת אומרת, מוזילה, כל מיני פרויקטים התחילו להוסיף תמיכה בעברית, אבל משהו שלא יקרה זה בודק יוט. זאת אומרת, בודק יוט לא יכול לצאת מאיזה מין פרויקט של מישהו שוודי, לבוא בודק יוט לעברית. אז החלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות, והתחלתי את זה יחד עם דן קניגסברג באמת, בשנת 2000 התחלנו את זה. כולם ניסו לשכנע אותנו למה במקום לעבוד על זה בעצמנו אולי נבקש מחברות אחרות לתרום את הבודקיות שלהם, דברים כאלה, לא היה לזה בעצם סיכוי. זאת אומרת, אם רוצים שמשהו יקרה, צריך לעשות את זה בעצמך, זה מין מסקנה אחת שהיה לנו. מסקנה שנייה שהייתה לנו, זה שבעצם התייאשנו אחרי איזה חודש או משהו של עבודה, וחזרנו לזה ב-2002, שנתיים אחרי זה, אחרי שאנשים אמיתיים התחילו להגיד לנו כמה הם היו רוצים שזה יקרה. זאת אומרת, מסקנה שנייה זה חשוב התמיכה של הקהל, שמראים כמה, זאת אומרת, התודות שמקבלים וזה מאוד, מאוד, מאוד חשובים. קיצור, מ-2002 הוצאנו את הגרסה הראשונה, הוצאנו 211 גרסאות של זה מאז. עכשיו אני כבר לא בן 25 וכבר יש לי משפחה וילדים וזה, וזה כבר הרבה יותר קשה למצוא זמן לעשות את זה, זה קורה הרבה יותר לאט, אבל אני עדיין מנסה. זאת אומרת, מתישהו נוציא, נראה לי בזמן הלא רחוק, נוציא עוד גרסה של אייטספל. וטוב, תודה לכל מי שבחר. קפלן רד לקבלת הפרס. בואו, קדימה, לילי, כפי שאתם בטח יודעים, גם השנה הצלחת לעשות דבר נדיר, ולהתחמק מהפרס, כל הכבוד לך. ותודה לתקנון הפרס שאוסר עליי להשתתף. לכתוב אותו בעצמך, חכם גדול. אז אנחנו רוצים, אנחנו, זה לא רק גיא ואני, אלא אני מניח שעוד הרבה אנשים כאן, נעניק לך איזושהי מתנה צנועה מאיתנו, ומקווים שיום אחד גם אתה תהיה מועמד לפרס. אני אוהב את האירוניה של להביא למישהו שאתה מתחזק חבילות, להביא לו חבילה בפני עצמו. תודה רבה.